ערב טוב, מתרגלות טניה. שלום, שלום. אנחנו מתחילות את פרק י' היום, כאשר בעצם סיימנו את הנושא שעסקנו בו בפרקים הקודמים, וזה עניין השאלה של, כן, זוכרות, המעשה או הכוונה. וקצת הסתבכנו עם זה, כי בהתחלה ברור שהמעשה הוא העיקר, והמעשה נחשב והכוונה לא וכדומה, אבל אז הגענו לזה שבלי כוונה, ובלי הכוונה הנכונה, המעשה פשוט, כן, מעשה, הוא נעשה, יש לו ערך, אבל הוא לא מצליח בעצם למלא את תפקידו, ודיברנו רבות על מהי כוונה נכונה, ואיך מגיעים לכוונה הנכונה, ואיך הכוונה הנכונה מעלה את המעשה, ו... פרק מ"א בעצם מדבר, כן, על, עוזב בעצם את הנושא הזה, כן, עכשיו ברור לנו שצריך גם כוונה עם המעשה, והוא מדבר על מה? הוא מדבר על מה? אם הכוונה כולה בנויה על רגשות, והרגשות הם בעצם כל מה שמשתלשל, מאבות הרגשות, מהרגשות העיקריים אהבה ויראה, כן, כל שאר המידות הן בעצם השתלשלות מתוך אהבה ויראה. אז אנחנו עכשיו מדברים על זה, על אהבה ויראה, על המשמעות של אהבה ויראה. דיברנו על זה כבר בעבר, נכון? אנחנו פשוט מפתחים את זה, כן? ואדמור הזקן, כרגיל, יפתיע אותנו ישר על ההתחלה. ברם צריך להיות לזיכרון תמיד, לשומעות ביוטיוב ובשאר המקומות, כדאי מאוד לפתוח טקסט, כן? בזום הטקסט מולנו, כדאי מאוד מאוד לפתוח טקסט. טניה, פרק מ"א, אנחנו בתחילתו של הפרק. ברם צריך להיות לזיכרון תמיד, ראשית העבודה ועיקרה ושורשה, והוא, כי אף שהיראה היא שורש לסור מרע, ואהבה לעשה טוב, אף על פי כן לא די לעורר אהבה לבדה, לעשה טוב. ולפחות צריך לעורר תחילה היראה הטבעית המסותרת בלב כל ישראל. אוקיי, אוקיי, זה גם משהו שכבר אמרנו בעבר, כן? יש אהבה ויש יראה. אהבה זה התנועה קדימה. אהבה זה המקום של אני, כן, הרצון לחיבור. הרצון לחיבור, הרצון להתקללות, אני רוצה. כן? אהבה זה תנועה של חיבור. אמרנו, יראה זה תנועה הפוכה של אני לא, כן, מעזה להתנתק. כן? אם זה סור מרע. כן? אבל אני רוצה להתחבר ביראה, אני בצד אחורה, יראה זה גם כבוד, אבל אני, כן, לא מעזה לעשות שום דבר שחלילה ינתק אותי. כלומר, שתי התנועות האלה הן מטרתן חיבור. כן? זה לא תנועה שמטרתה חיבור, כן, ותנועה הפוכה שמטרתה ניתוק. לא. אבל האהבה זה, כן, זה איזשהו רצון שלי. באהבה יש הרבה אני. כן? רואים את זה בזוגיות. באהבה יש אני אוהבת. אני רוצה לתת. אני רוצה, כן? להיות. אני מאוד נוכחת. ביראה, כל עניין הביטול זה הרי איזשהו צעד אחורה. אני נותנת מקום. אני מכבדת. אני מקבלת. זה כן, תנועות הפוכות ומטרת שתיהן היא חיבור. היינו בפרקים קודמים, אומר אדמור הזקן, כן, שאם אין גם אהבה וגם יראה, אין כלום. זה לא מערכת יחסים, כן? אם אין שתי התנועות האלה גם יחד, זה לא מערכת יחסים, זה דמיונות שב. כן? אין רק אהבה. אין כזה דבר. אז מה אומר לנו פה? קח את זה עוד צעד אחד קדימה, אוקיי? אומר רגע, אז אמרנו שהיראה היא שורש סור מרע.
כן? הוא לוקח את זה, כן, למקום של המצוות. כל, כן? כל מצוות לא תעשה, בעצם. כל הסור מרע נובע מיראה. כן? אני לא מעיזה להתנתק, כאמור. וכל העשה טוב, כן? מצוות עשה, נובע מאיפה? מאהבה. אבל לא די לעורר אהבה לבדה לבעשה טוב. אוקיי. זאת אומרת, נכון שהתנועה של עשה טוב היא תנועה שבאה מאהבה, אהבה לבד לא מספיקה. אוקיי? נכון, נראה זה סור מרע, אהבה זה עשה טוב. אבל אפילו לתנועה הזאת של אהבה, אפילו לתנועה הזאת של עשה טוב, אני חייבת שם יראה. כן? לא די לעורר אהבה לבדה לבעשה טוב. כן? גם שם לפחות צריך לעורר תחילה היראה הטבעית המסותרת בלב כל ישראל. אז אנחנו צריכים את שני התנועות האלה, אהבה ויראה, כן. אבל גם בתוך התנועה של אהבה, אני חייבת שתהיה לי יראה. ואני אמורה אפילו להתחיל מזה. כן? היראה הטבעית המסותרת בלב כל ישראל. זאת אומרת, בין אם אני פה ובין אם אני פה, אני צריכה להתחיל מיראה. יראה זה התנועה הראשונה. יראה זה התנועה הראשונה. המקום הזה של צעד אחורה ולתת מקום זה התנועה הראשונה. זאת אומרת, אין בכלל, בסדר, יש אהבה ויראה, אבל גם אהבה לא קיימת, גם אהבה לא קיימת, אם אין באיזשהו אלמנט של יראה. שוב, יראה, מתן כבוד, מתן מקום. צעד אחורה, ביטול. עכשיו זה לא אני, עכשיו זה אתה. כן? בלי המקום הזה, אפילו אהבה אין. לא רק שאין את הדבר השלם הזה של אהבה ויראה, אפילו אהבה אין. כן? בלי יראה. ואני ממשיכה. אז איזה יראה? לפחות היראה הטבעית המסותרת בלב כל ישראל שלו למרוד במלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. כן, התנועה הזאת היא טבעית, אם אני מתבוננת פנימה. במלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא כנזכר לאל, שתהה בהתגלות ליבו, משהו שאני מרגישה, משהו שככה מעורר בי רגש, או מוחו על כל פנים. כן, לפעמים אני, כן, דיברנו על זה ארוכות, ואני לא, אני לא שם, אני לא מרגישה את זה, אני לא, אבל אני יודעת שאני רוצה להיות שם. בהתגלות מוחו. אני רוצה להיות, אני יודעת שזה המקום הנכון ושם אני רוצה להיות. אז אני, הרגש שלי לא מוביל אותי לשם, אבל השכל שלי מוביל אותי לשם. בהתגלות מוחו על כל פנים. אני יודעת שזה הנכון, אני יודעת את זה בידיעה, כן? מלאה. דהיינו, איך עושים את זה? איך עושים התגלות המוח, התבוננות. שוב, התבוננות. כאן אומר, איך אנחנו מעוררים את היראה, מתבוננים בגדולתו. מתבוננים בגדולתו. אוקיי? דיינו להתבונן במחשבתו על כל פנים, גדולת אינסוף ברוך הוא, ומלכותו, אשר היא מלכות כל עולמים, עליונים ותחתונים. ואי הוא ממלא כל אלמין וסובב כל אלמין. כמו שהוא למעלה, ככה הוא למטה. הוא כאן איתי. ההבנה הזאת. כמו שכתוב, הלא את השמיים ואת הארץ אני מלא, כמו שבשמיים כך בארץ. הוא מניח העליונים ותחתונים, הוא מייחד מלכותו על עמו ישראל בכלל. ועליו בפרט. אוקיי? זה לא רק שהוא פה, הוא פה, עליי. הוא פה, כן, עם התייחסות, כן, עם השגחה פרטית עליי. עליו בפרט, כי חייב אדם לומר, בשבילי נברא העולם. כן? תנועה של אחריות. תנועה של אחריות. אני לא פה באתי לעשות מה שבא לי. בשבילי נברא העולם, יש לי אחריות. דברים קורים, כן? במעגלים המצומצמים, אצלי, במה שנוגע לי, במה שנוגע, כן, לזולת שסביבי, למשפחה, לקרובים, למעגלים רחוקים יותר ויותר, כן, בעולם, בארץ, דברים קורים, יש לי אחריות. בשבילי נברא העולם.
יש לי תפקיד, יש לי שליח, אני יכולה לעזור, אני יכולה לתקן, אני יכולה לסייע. אני לא סתם פה. כן? מייחד מלכותו על עמו ישראל בכלל, ועליו בפרט כחייב אדם לומר, בשבילי נברא העולם. שוב, זאת התבוננות, התבוננות שאמורה להוביל אותנו ליראה. יראה שלפני אהבה. יראה שלפני אהבה. כן? אהבה אמרנו שזה מה שמפעיל אותי אחר כך רגשית, מה שמניע את המנוע, את הרגש כמנוע שלי, של הנפש, מנוע שמוציא אותי לעשייה, לעשייה, לעשיית השליחות שלי, לעשייה נכונה, כן? לבחירה בנכון. אז כן? לפני שאני מפעילה את המנוע הזה, אני צריכה לחמם, אני צריכה לחמם, זה בהתבוננות. התבוננות שמובילה ליראה. רגע, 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 רגע. זאת אומרת, מצד אחד אני כזאת קטנה פה, והוא כזה גדול. מצד שני, בשבילי נברא העולם. וואו. לא, יש לי פה אחריות. עם מה אני מתקשקשת עכשיו? יש לי אחריות עצומה, נכון? רק אם קודמים דיברנו על היכולת שלי להוריד אור לעולם, אני יכולה להעיר. זה אחריות עצומה. מה זאת אומרת? אנחנו בתוך מלחמה עכשיו, אני יכולה להוריד אור. אני יכולה לעזור. אוקיי? והוא, גם הוא, מקבל עליו מלכותו. להיות מלך עליו. ולעובדו ולעשות רצונו בכל מיני עבודת עבד. יראה מובילה אותי לעבודת עבד. אוקיי? ביטול המלא. אז זאת אומרת, מצווה ועושה. מצווה ועושה, עבודת עבד. ומה התודעה שם שבעבודת עבד? והנה השם ניצב עליו. כן, מי שמכיר מתוך הפסוקים. ומלוא כל הארץ כבודו, ומביט עליו ובוחן כליות ולב עם עובדו כראוי, ועל כן צריך לעבוד לפניו באימה ובהיראה, כעומד לפני המלך. כן? זה נשמע לא טוב, האימה והיראה הזאת. זה נשמע כמו, כן? יראת התאה, אבל ננסה להבין. זה להפך, זה המקום של, כן? בני ישראל עומדים מול הר סיני, נכון? והקדוש ברוך הוא בעצמו מדבר עליהם, נכון? את שתי הדיברות הראשונים, ויחרד העם חרדה גדולה. כן? אומרים שכל תנועת החרדה, בעצם המקור המתוקן של חרדה, זאת יראה. כזאת יראה. כזאת יראה. אוקיי? זאת יראה של... אוקיי? אני לא העניין פה. אני לא העניין פה. את תחושת היראה הזאת, אנחנו צריכים לקחת, כן, למקומות של, כן? של הורות. אני אמורה לעמוד ביראה, ביראה, לא בפחד מהילד וריצוי שלו כי הוא מתנהג לא יפה. ביראה, מול האחריות המטורפת הזאת שקיבלתי פה נשמה, והתפקיד המדהים שקיבלתי, אוקיי, האחריות העצומה, בשבילי נברא העולם אמרנו, האחריות העצומה להוציא את הנשמה הזאת לעולם, כן, בצורה שמועצמת, בצורה שתאפשר לילד לגלות את כוחותיו באמת. על זה אני מדברת, על היראה הזאת, על איזושהי יראת כבוד מול המציאות. יראת כבוד מול המציאות. יראת כבוד גם מול הזולת שמולי, גם אם זה הילד בן השלוש שלי כרגע, אוקיי? באימה וביראה כעומד לפני המלך ויעמיק במחשבה זו. ויעריך בה, כפי יכולת השגת מוחו ומחשבתו, וכפי הפנאי שלו, אוקיי? נכון, אנחנו מוגבלים, אנחנו מוגבלים גם ביכולת קוגניטיבית, כן? כל אחד ושלו. אנחנו מוגבלים בזמן שעומד לרשותנו, לחשוב על הדברים, כן? התבוננות כזאת, כן? יכול להיות שאני צריכה, כן? לקום בשש בבוקר ולצאת לעבוד בשטח. אני לא יכולה. אבל, ב-10 דקות שיש לי, כן, זה לא תירוץ.
זה לא תירוץ, אין לי שעתיים להשקיע בהתבוננות הזאת, אז את החמש דקות שיש, נשקיע בהתבוננות הזאת. אוקיי? Okay? יעמיק במחשבה זו ויעריך בה, כפי יכולת השגת מוחו ומחשבתו, וכפי הפנאי שלו. לפני עסק התורה או המצווה, כמו לפני לבישת תלית ותפילין. אוקיי? Okay? אני כבר מגיעה למצווה, או מגיעה לה, okay? לעולם המעשה שלי, למקום שבו אני, כן, צריכה. להביא את עצמי לידי ביטוי, אני באה כבר בתודעה הזאת. להשתדל להתחיל את היום עם התודעה הזאת. בתפילה יש לנו שלבים שאמורים בעצם להוביל אותנו לתודעה הזאת, אם אנחנו שמים לב למה שאנחנו קוראים בתפילה. אז, אוקיי. וגם מתבונן. איך? שאור אין סוף ברוך הוא, הסובב כל עלמין, וממלא כל עלמין, הוא רצון העליון. אוקיי? סובב וממלא. בעצם, אין חיות אמרנו, פרט לחיות אלוקית. זה מה שמחיה את כולנו. והחיות הזאת, כן, נמצאת פה, כן? סובב כל עלמין. בסובב היא נמצאת בשווה בכל מקום, כן? לית אתר פנוי מיני. בממלא היא נמצאת, כן? על פי הכלי שלי. כן? אז יש היא בעצם החיות הזאת נמצאת בכל דבר, גם בדומם. גם בדומם. מידת החיות היא, כן, היא על פי הדבר. ככל שאני עובדת, ככל שאני מתפתחת, כן, אני בעצם זוכה ליותר, כן, ליותר אור פנימי. ליותר חיות, אוקיי, אמרנו סובב כל העלמין וממלא כל העלמין. ליותר מהאור הממלא. המטרה שלנו היא לקחת מהסובב ולהכניס לממלא. אוקיי? או, המטרה שלנו היא יותר חיות. המטרה שלנו היא יותר חיות. החיות נמצאת כאן. החיות נמצאת כאן. המטרה שלנו היא באמת להיות ביותר חיות. אנחנו צריכים להתבונן בדיוק בזה. להתבונן בדיוק בזה. איך אור אינסוף ברוך הוא סובב כל העלמין, ממלא כל העלמין, והוא הרצון העליון. הוא הרצון העליון. אמרנו עבודת עבד, כן? בעבודת עבד מה אני עושה? את רצונו. את רצונו. אני בהבנה ש... בשביל זה באתי. בשביל זה באתי. נוריד את זה עוד קצת למטה. אוקיי? Okay, בעבודת עבד, אוקיי? Okay, בעבודה של בחירה בנכון, אני בעצם מנסה לברוח מכל הבלבולים הפנימיים שלי, ולהיות בעצם לשרת את מה שנכון. את מה שנכון. דיברנו על עניין הביטול גם, כן? Okay? ביטול זה לא עכשיו, כן, לבוס שצועק עליי. ביטול זה לעניין, למה שנכון. כן, אני מבינה מה נכון, אני, כן, עכשיו אני לא מכניסה את עצמי, עכשיו זה לא מייתי, עכשיו אני לא עסוקה, כן, וזה קשה, כי אנחנו עסוקים רוב הזמן בעצמנו. גם כשאנחנו לכאורה עסוקים באחר, אנחנו עסוקים באחר, כן, בהתייחסות לעצמנו, ומה הפריזמה שלנו, ובמה איתי. אוקיי? המטרה היא בדיוק לצאת משם, ולשרת את האמת, את הנכון, כי הוא נכון, ולהיות בביטול למה שנכון. עכשיו זה לא אני. עכשיו אני מרוכזת כולי בלעשות את מה שאני אמורה לעשות. למה? כי זה נכון. כן? כי זה רצונו. כי זה רצונו. אוקיי? אז אמרנו והתבונן איך שאור אינסוף ברוך הוא סובב כל העלמין, ממלא כל העלמין, הוא רצון העליון.
ומלובש באותיות וחוכמת התורה או בציצית ותפילין אלה. הרצון הזה מלובש בכל מה שעומד לפניי כרגע. בין אם זה קיום מצוות מעשיות, כן. ציצית תפילין, כן. ובין אם זה, כן, כל דבר אחר. אמרנו כן, מצווה זה לא... זה בעצם, הבחירה שלנו היא בכל דבר ועניין, כל היום. כן, זה לא, טוב, סיימתי את טקסי הבוקר, כן, ציצית תפילין, תפילה, זה, עכשיו אני פנוי, לתאתר פנוי מיני. לתאתר פנוי מיני. זאת אומרת, בכל עיסוק שלי בעולם הגשמי, הוא מלובש. הוא מלובש. אוקיי? ובקריאתו, בלבישתו, מה הוא עושה? הוא ממשיך אורו יתברך עליו. דהיינו, על חלק אלוקה ממעל, שבתוך גופו, להיכלל ולהיבטל באורו יתברך. כשאני בתודעה הזאת, אוקיי? אני מצליחה מה? להיכלל ולהתבטל באורו יתברך. כלומר, להיות, כן? בחיבור מלא. התבוננות לשם חיבור. התבוננות לשם יראה. לשם אהבה שיהיה חיבור. אוקיי? אלה השלבים. שוב, זה השלבים של מה אמרנו? של הכוונה. אוקיי. ודרך פרט בתפילין, כמו למשל, אוקיי? בהנחת תפילין. מה אנחנו צריכים? לא אנחנו, כן? אלה שמניחים תפילין, מה הם עושים בעצם? כן? צריכים לראות איך מה, איך הם, כן? להיבטל ולהיכלל בחינת חוכמתו ובינתו שבנפשו האלוקית, בבחינת חוכמתו ובינתו של אין סוף ברוך הוא, כן? התפילין זה חיבור של חוכמה ובינה. המלובשות דרך פרט בפרשיות קדש, והיה כביחה, אוקיי? אוקיי, בואו, כאילו, זה לא, זה נכון, זה, לשם אנחנו שואפים, זה לא באמת שאפשרי להיות כל הזמן, כן? בכוונה הזאת, בכל פרט כזה, כן? הוא מצייר לנו איזה, כן? איזה מקום שאליו רצוי היה להגיע. כדי להיות כל הזמן בתודעה הנכונה, אוקיי? התודעה הנכונה שמביאה את המעשה שלי לידי שלמותו, כן? לשם הוא רוצה שנגיע. לשם הוא רוצה שנגיע. עוד לפני שאני עושה את המעשה, לזכור שעכשיו אני מתחברת. שעכשיו אני מחברת את, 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 את החוכמה שלי עם חוכמתו יתברך. אוקיי? והוא ממשיך, דהיינו, שלא להשתמש בחוכמתו ובינתו שבנפשו בלתי להשם לבדו. Okay? כל פעולה שלי בעולם, אני מבינה שכל אחריות היא חיות אלוקית. אני מבינה שאני פה עם איזושהי, עם איזשהו תפקיד. כן? ואת כל הכוחות שלי אני מנצלת לתפקיד הזה. מה זה אומר בעצם? מה אני לא עושה עם הכוחות שלי? מה שקרוי, אני קל החיצונים, כן? אני לא מריקה את כוחותיי, את האנרגיה שלי, את המשאבים שלי על, כן? על דברים שהם חיצוניים, חיצוניים למה? חיצוניים לאמת. מה זה הדברים האלה? אמרנו, מה זה אותו, כן? אותו דבר שהוא חיצוני, הצד האחר, הסתרה אחרה. אני כשאני נפש בהמית. אוקיי? כשאני מצליחה להיות בתודעה שמסיתה בעצם את כל כוחותיי למה שאמור, כן, למה שאני אמורה לעשות כרגע, למה שנכון, למה שלא מתעסק בי, כן, אלא מתעסק ב, כן, לא מתעסק במה אני מקבלת, אלא במה צריכים ממני. כל עוד אני שם, אז הכוחות האלה לא בורחים לי, כן, מתי הכוחות בורחים אמרנו? כן, כשאני נשלטת רגש, כמה כוחות אני מריקה, כן? מבזבזת, יניקה לחיצוניים, כשאני כרגע, כן? לא מסוגלת לעשות כלום, כי אני כולי פגועה,
רגועה, או כועסת, או כל רגש בעייתי אחר. אוקיי? ועל זה מה הוא אומר בעצם? על זה מה הוא אומר בעצם? לא להשתמש בחוכמתו ובינתו שבנפשו, בלתי אם להשם לבדו. וכן, לבטל ולהיכלל בחינת הדעת שבנפשו, הכולל חסד וגבורה, שהן יראה ואהבה שבליבו. אוקיי, זאת אומרת, את כל כוחות הנפש הוא מבקש, אוקיי, לשעבד. את כל כוחות הנפש, זה בקשה קשה. תהיי במודעות כל הזמן. את כל, את הכוחות השכליים, אמרנו, חוכמה, בינה ודעת. דעת זה החלק המקשר, זה החלק ש, כן, ש, שהופך את הידיעה שלי לחלק ממני. ומתוך זה חסד וגבורה שהם אהבה ויראה. כלומר, כן, אנחנו היינו בכוחות השכליים, עכשיו אנחנו בכוחות הרגשיים. ומתוך אהבה ויראה, כן, כל המידות משתלשלות. בבחינת דעת העליון, כן? הכולל חסד וגבורה מלובש בפרשיות שמה, והיה עם שמוע. והיינו, כמו שכתוב בשולחן ערוך, לשעבד הלב והמוח חולה. כן? שיעבוד הלב והמוח, לשם אנחנו מנסים להגיע. ובעטיפת ציצית יכוון, כמו שכתוב בזוהר, להמשיך עליו מלכותו יתברך, אשר היא מלכות כל עולמים, ליחדה עלינו על ידי מצווה זו, והיא כעניין סום תשים עליך מלך. אוקיי. אז הבנו, אוקיי? איך אנחנו מגיעים לשם? אנחנו בעצם, כל מעשה שלנו אנחנו מנסים לעשות מתוך התודעה הזאת, שהיא שיעבוד כל כוחות הנפש. שיעבוד כל כוחות הנפש. ואני ממשיכה. ואזי, אף אם בכל זאת לא טיפול עליו אימה ופחד בהתגלות ליבו, מכל מקום, מאחר שמקבל עליו מלכות שמיים, וממשיך עליו, אוקיי? עשיתי את כל ההתבוננות הזאת, ולא נפלה עליי אימה ופחד, אוקיי? אני לא מצליחה עדיין להיות בשנייה, סליחה, אני לא מצליחה עדיין להיות בתודעה המלאה, כן? ביראה המלאה הזאת, בהבנה שאני משועבדת כל כולי, אבל מכל מקום, כן? גם אם לא הצלחתי, כהרגלו אדמור הזה, כן, מנחם אותנו, כאילו, אני יודע, כאילו, בואו, לא הרבה אנשים יכולים להיות, כן, להחזיק בתודעה הזאת, גם ככה זה קשה, המאבק המתמיד הזה שהוא שיט עלינו, כן? מכל מקום, מאחר שמקבל עליו מלכות שמיים, אוקיי, מסכים, בהסכמה כללית כזאת, מסכים, מקבל עליו מלכות שמיים, וממשיך עליו עירתו יתברך בהתגלות מחשבתו או רצונו שבמוחו, וקבלה זו היא אמיתית בלי שום ספק, ואנחנו חוזרים להתחלה. שהרי היא טבע נפשות כל ישראל, שלא למרוד במלך הקדוש יתברך. מספיק שיש לי את ה, כן, נקודת, כן, נקודת יראה קטנה כזאת, אוקיי, איזושהי, אפילו מתוך, כן, טבע. מדבר פה על טבע. כן, שלא למרוד, אוקיי. קבלה זו היא אמיתית בלי ספק. אני כבר במקום הנכון. כן, מתוך הטבע, מתוך ההרגל, מתוך, לא משנה. אני כבר במקום הנכון. אוקיי? הרי התורה שלו, מדוע המצווה שעושה, מחמת קבלה זו, מחמת המשכת העירה שבמוחו, נקראות בשם עבודה שלמה. אוקיי? נרגעתן, אני מקווה, יחד איתי, כן? אנחנו יכולים להגיע למשהו שנקרא עבודה שלמה, למרות שמה שהיה, כן, בפסקה הקודמת הוא כנראה לא פשוט לאף אחת מאיתנו. ככל, אנחנו חוזרים, עבודת העבד לאדונו ומלכו. עבד. שוב, רוצים אותנו? עבד. עבד. יש את העניין של בנים או עבדים. כאן אנחנו מדברים על עבד. אוקיי? מה שאין כהן, אם לומד ומקיים המצווה באהבה לבדה. עכשיו אנחנו מנסים להסביר את ה
חסך שבאהבה לבדה, כדי לדובקה בו על ידי תורתו ומצוותיו, אינה נקראת בשם עבודת העבד. Okay? אני בכלל לא במקום של יראה. מה יראה? אני רק רוצה את החיבור. אני רק רוצה את אני בהתלהבות גדולה מאוד. אוקיי? אני לא עכשיו, אין לי שום צורך בצעד אחורה. אני בהתלהבות. אני עושה את כל מה שנכון. אני עושה את זה מתוך עצמי. אני עושה את זה כי אני רוצה. כן? זאת כבר לא עבודת העבד. זאת כבר לא עבודת העבד. והתורה הרי אמרה, ועבדתם את השם אלוקכם וגומר, ואותו תעבודו וגומר, כמו שכתוב בזוהר פרשת בהר, כהי תורה די יהבין עלי עול בקדמתה, בגין לאפקה מיני תו לאלמה, אוקיי? כמו התור הזה, אוקיי? בעצם, השור הזה שנותנים עליו עול בהתחלה, כן? על השור אנחנו צריכים לשים עול, אחרת הוא לא יחרוש. הוא ילך בשדה והוא יעשה כל מה שאומר, שום טובה לא תצמח מזה. שום טובה לא תצמח מזה, כן? כדי להוציא ממנו טוב לעולם, צריך לתת עליו, כן? עול. אין ערך בלי זה. והוא ממשיך כאן. אחרי נמי צריך לברנש לקבלה עליה עול מלכות שמיים בקדמתה. כך, כן, צריך האדם, אנחנו צריכים, עוד לפני תחילת העבודה, לקבל עלינו עול. אם אין קבלת עול, כן, לא נחרוש. לא יצא שום דבר לעולם מהעשייה שלנו, עם כל ההתלהבות שיש בה, והשמחה, והיופי. לא יצא לעולם שום דבר מהדבר הזה. בלי עול. אוקיי? זאת אומרת, בלי קבלת עול, אין כלום. בלי קבלת עול, אין כלום. אוקיי? איך אנחנו אומרים פה? כן? זאת אומרת, קבלת עול בעצם קודמת למה? קודמת לעבודה. קודמת לקיום מצוות, קודמת לתפילה, קודמת לכל דבר שאני צריכה לעשות בעולם. זה לא, אמרנו שוב, מה אני עושה, זה הרבה פעמים מתוך מה אני עושה. מתוך מה אני עושה. והמתוך מה, אוקיי? וזה נכון בכל תחומי החיים שלנו. כשאני עושה בקבלת עול, יהיה לזה ערך. יהיה לזה ערך. זה רעיון לא פשוט. בואו נמשיך ונראה, כן? ומה זה? ואי היי, לה השתקח גבי, לה שר יבי קדושה, כן? ראיה מהמנה, כן? בעצם, אם לא נמצאת אצלו, כן? אם אין את העול, אין קדושה. אם לא שרוי בו, כן? המקום הזה של קבלת עול בהתחלה, אין שם, פשוט אין שם קדושה. כן? לא השתקח גבי. לשריה בקדושה. כל אדם צריך להיות בשתי בחינות ומדרגות. אז הוא אומר לנו, רגע, רגע, רגע. עד עכשיו היינו במדרגת העבד. הן בחינת עבד ובחינת בן. גם וגם. כן? בן מאהבה, עבד מיראה. ואף די יש בן שהוא גם כן עבד, הרי אי אפשר לבוא למדרגה זו בלי קדימת היראה, אילאה, כידוע ליודעים. כן? כדי להגיע למצב שבו אני גם בן וגם עבד, כן, זה כבר מקום של לא סתם יראה, יראה, אילאה. אבל אוקיי, בלי יראה אין כלום. בלי קבלת עול אין כלום. זה הרעיון פה. זה הרעיון פה. אנחנו ננסה לפתח אותו עוד בשבוע הבא. שאלות. רגע. אני רואה כאן. איך אני יודעת, שואלת אותנו נורית, איך אני יודעת מה נכון, מה רצונו? איך אני מבדילה בין רצוני לרצונו?
וואה. טוב, הוא נתן לנו מניול, נכון? די, יש לנו בהחלט חוברת הוראות די רצינית של מה רצונו. אבל כאן הוא בעצם נותן לנו רמז יפה מאוד, אוקיי? רמז יפה מאוד. תזיזי את עצמך ותדעי מה רצונו, אוקיי? תחפשי לעשות את מה שנכון עכשיו בלי שום אינטרס ותראי מה רצונו. אומר הבעל שם טוב, כשאדם עומד בפני, כן, בחירה, מה הוא צריך לעשות? כן? להזיז, כן, את, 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 את כל פנייה אישית שלו. להזיז כל פנייה אישית שלו. אוקיי? זה מוביל אותי, כן, לעשות שוב את הנכון. לעשות את רצונו, לעשות את מה שנכון, כי הוא נכון. עוד שאלות? זה דווקא נחשב פרק קשה ממאלף, לא מהקלים. אבל בהחלט דורש מחשבה, נכון? הרבה מחשבה. אז אוקיי, תודה רבה ונמשיך בעזרת השם, שבוע הבא.